היי, ריטלה, איזה כיף להיפגש איתך כאן. אני רותי, היי, מהחרוז הקודם, ואני בחרתי לראיין אותך. אני אגיד כמה מילים עלייך. ריטה לונדון, מעצבת ואומנית, יוצרת כל החיים בתחומים שונים, עוצרת תערוכות, גם עצרת תערוכה אחת של בית הספר לצילום, לפחות אחת, לדעתי יותר, שאני מנהלת. בנוסף לזה, בעשור האחרון עובדת בחינוך בזרם האנתרופוסופי, כמורה למלאכות יד ואומנות. אני אגיד שאנחנו מכירות המון המון שנים, שתינו צועדות בדרך של תרגול פילוסופי, ואת מנהלת את המרכז של אקרופוליס החדשה, זו הדרך שאנחנו חולקות בכרמיאל, תתחדשי, היום סגרת חוזה לבית חדש, שזה כיף. תלמידה ומורה לפילוסופיה באקרופוליס החדשה, ואנחנו, נגיד שככה בחרתי לראיין אותך, כי אנחנו עוסקות בנושא הזה של צילום ככלי, אומנות ככלי, והבנה שהמטרה היא לא רק, זאת אומרת, שאנחנו לא רק רוצות להגיע לאיזשהו תוצר מדהים או להצטיין, אלא אנחנו שמות כל אחת מאיתנו בדרכה המון המון דגש על עצם פעולת היצירה. ואני יודעת שאנחנו עוד פעם משתפות את כל העולמות שלנו גם בתוך היצירה שלנו והעיסוק באומנות. ואני אגיד שהאומנות בפני עצמה בסופו של דבר יש בה ערך, אבל יותר מזה יש ערך בחיים של יצירה ובעיסוק באומנות כדרך חיים. ואני אגיד שאני פגשתי איתך בפעם הראשונה את הנושא של מחדוש, ואיך אוספים מכל חלקי החיים ויוצרים משהו חדש. אז ספרי קצת את עלייך ועל אופן שבו את מתעסקת באומנות, ואז נצלול לעומק. טוב, אני מרגישה שככה פתחת המון המון דברים בפתיח. אני אקח כמה נקודות ומשם אנחנו נתחיל. מאוד התחברתי למחשבה הזאת שכרגע העלית של איך משלבים את האומנות בתוך החיים, ואני אגיד את המילה תהליך. בעצם עבורי העיסוק באומנות הוא בעיקר קשור למעשה האומנותי עצמו, לתהליך של הדבר. לפעמים זה אפילו, יש לי פחות חיבור ופחות היקשרות לתוצר הסופי, אלא יותר מה שבאמת הולך איתי בזמן אמת ולאורך השנים, זה התהליך, הדברים שפגשתי תוך כדי היצירה, התובנות שהיו לי, אנשים שיצא לי לעבוד איתם, כן? בעצם כל אלו הם אלו שיוצרים את התהליך עצמו, והיצירה היא, כן, אני חושבת שזה סגנון של חיים שבן אדם בוחר, כן? זאת אומרת, נגיד את ואני דיברנו על זה לא מעט, דומות בזה שאנחנו ככה בתחושה של יוצרות את החיים, לא רק יוצרות בחיים שלנו, אלא פשוט יוצרות הזדמנויות, חיים, מפגשים, כן, איזשהו חיפוש אחר איזשהו עניין, שתמיד יש בו איזה יופי, ויש בו איזה התקדמות, ויש בו איזה שיפור, ויש בו קסם, אני אגיד קסם, זו מילה שאני מניחה שאני אשתמש בה היום הרבה, כי זה גם עכשיו עם השמש הזאת שיש היום, וכך שהיום שלי מתגלגל, אז קסם זה מילה שמתאימה. שהולכת איתך. אז אני רוצה להגיד על זה באמת שלפעמים יכול להיראות כאילו אנחנו חיות באיזה ללה-לנד והכל טוב, אבל כמובן שהחיים הם לא כאלה, והם מזמנים את הנסיבות שלהם, והן לא נכון. תמיד פשוטות, ואנחנו גם בתקופה שזה לא פשוט, עוד נחזור ונדבר גם על התקופה הזאת בהקשר של אומנות, אבל אני חושבת שאצלך באמת מה שאני תמיד רואה, זה את היכולת לעבוד עם כל מה שמגיע. אז אולי נדבר רגע על זה באמת, היכולת לקחת את מה שיש, בהקשר של אומנות, בהקשר של החיים, ולברום מזה משהו חדש. איפה את פוגשת את זה? וואו, בהמון, בהכל. זאת אומרת, אני חושבת שיש, לא חושבת שיש תחום מסוים או רגע מסוים בחיים
שאפשר לנתק ולהיות רק בצד השמשי של הדברים, רק בצד ההפי, וכאילו, לא, כי תמיד יש גם וגם, ולפעמים אנחנו בהכרה לזה, ולפעמים אנחנו לא בהכרה לזה, אבל אני חושבת שככה, מניסיון החיים למדתי שהדבר הכי טוב והכי בריא לנפש, שלי לפחות, זה לנסות להחזיק בו זמנית את הגם וגם. זאת אומרת, גם ברגעים, את מכירה אותי, את יודעת ששנים האחרונות הם לא היו השנים הכי קלות בחיי, אבל גם ברגעים כאלו, של הכל נראה מאוד חשוך וקשה וכבד, עדיין יש את האפשרות לראות את הצדדים האחרים, כי יש כמו אין ויאנג, כן? הסמל הזה של אין ויאנג, בתוך השחור ביותר יש תמיד נקודה של אור, וגם בתוך המואר ביותר תמיד יש איזו נקודה של חושך, כן? לא כאיזה מבט פסימי, אלא פשוט כהבנה וואו, יש בזה היגיון, שהכל מכיל את הכל. אולי אני אגיד ככה, אני אתחיל איזה רגע, לך קצת אחורה, אני חושבת שנולדתי ככה, אני חושבת שנולדתי עם הגוון הזה של אדם יוצר, כן? אני כבר מניחה כן, יש באיזו אמונה כזאת שכל אחד מאיתנו נולד עם איזשהו, באנגלית קוראים לזה vacation, זה לא ה-vacation, החופשה, אלא זה ה-vocation, הייעוד, כן, איזשהו גוון מסוים. ואני חושבת שכבר בגיל צעיר הייתי ככה, ועם השנים זה פשוט הלך והשתכלל והתפתח, והיה לי כאילו את ההזדמנות, ואת היכולת, ואולי גם סביבה תומכת, באמת לקחת את זה למקומות של יצירה, למרות שלא מיד היה ברור לי שזה משהו שאני הולכת לעסוק בו כל החיים. היו אי אלו צמתים שיכולתי לבחור בחירות אחרות, יכולתי למשל ללמוד בבר אילן, בלימודי ארץ ישראל. כן, זה אמרת לי כשדיברנו לפני, I was shocked. נכון, ויכולתי להיות שם, זאת אומרת, אם לא הייתי רגע מתאפסת על עצמי, יכולתי לעשות את זה, ובשלב באמת התאפסתי ובסוף הגעתי ללמוד. שאגב, זה בטח לימודים נהדרים, אבל כמו שאני מכירה אותך, כאילו, את כל כך עושה את מה שאת אמורה לעשות. שום דבר נגד הלימודים, אני גם נרשמתי, באמת זה עניין אותי, אבל באמת היה גם זיהוי שזה לא באמת, זה לא באמת מי שאני, וזה לא באמת הדרך שאני רוצה לבחור לעצמי, ובאיזשהו שלב התחלתי ללמוד עיצוב אופנה, וככה, אבל מתוך העיצוב אופנה בעצם זה היה מעין תחום רחב כזה, אבל בתוכו גיליתי שבעצם אז גם הגיעה ההצעה שלך לעבוד עם הסטודיו, ואני חושבת שעשינו 3 תערוכות ביחד, לפחות כרגע אני יכולה לזכור, אולי אפילו יותר, וככה התחילו להגיע הצעות, וזה גם פתח אותי להרבה מאוד אנשים, להכיר הרבה מאוד אנשים שכמוני, היצירה מובילה אותם בתוך החיים. ובתוך זה גם הלכתי והתבגרתי, וגם המפגש שלי עם הפילוסופיה מאוד השפיע על האופן שבו אני מכוונת את היצירה שלי. אני יכולה לתת דוגמה של הרבה שנים היה לי עסק של עיצוב שמלות כלה, ולמה בחרתי בתחום הזה? כי כשהסתכלתי ככה על המגוון של דברים שאפשר לעשות, השמלת כלה נראתה לי כמו הבגד הכי טקסי והכי מיוחד, שמאפשר לעשות תהליך של הכנה לרגע המיוחד הזה. ולכן בתוך הסטודיו שלי, בעצם העיצוב היה סוג של שער,
להכיר את כל אחת ואחת שהגיעה אליי לסטודיו, לעשות איתה תהליך, לעבור סקיצות, מה שנקרא בשפה המקצועית custom design, זאת אומרת לא הייתה לי קולקציה מוכנה, כן? הייתי פוגשת את האישה והיינו מתחילות ביחד תהליך יצירתי כזה שהוא היה גם מאוד חיובי, הוא לא תמיד היה קל, כן? אבל הוא תמיד היה מאוד מפרה וזה גם מפרה מאוד אותי כמעצבת, ואני יודעת שגם ללקוחות שלי זה היה מיוחד, כי הם באמת יכלו לדמיין וככה ליצור ביחד איתי את העיצוב המיוחד שלהם. גם זה ממש ליווי לתוך איזה רגע שיא בחיים, זה באמת ליווי לתוך איזה משהו נורא טקסי. לחלוטין, לחלוטין, וכתוצאה מזה גם הייתי הרבה פעמים מוזמנת לחתונות, והיו ממש נרקמים קשרים אנושיים טובים מאוד בתוך התהליך, כי באמת באמת אנחנו נפגשנו באיזה רגע נורא מיוחד עבורן, והיה לי את הזכות לקחת בזה חלק, ואני חושבת שזה היה, כאילו ברגע שהתחלתי לקבל ככה הצעות, היה לי אז יועץ עסקי שהתחיל להציע לי הצעות, לא, את צריכה להפוך את זה הרבה פחות קאסטם, את צריכה לעשות את זה הרבה יותר קולקציה. מסחרי כאילו, כן. שהם באים ובוחרים, זה הרבה יותר יעיל, זה הרבה יותר מה שנקרא, לא יודעת, כלכלי. חכם עסקית וכלכלית, אז ברגעים האלו אני ממש הרגשתי שזה כבר מפסיק להיות עבורי מיוחד ומתאים, והדרך לקחה אותי, אני חושבת שבעיקר עם המפגש עם הפילוסופיה, שגרם לי לחשוב יותר לעומק על כל העולם האופנה בעצם, כמרחב, כמו שהוא נראה היום. ומתוך התבוננות התחלתי בעצם כמו ליצור עבורי עקרונות שלפיהם לי מתאים להיות חלק, לקחת בזה חלק. ועם הזמן הבנתי גם שבאיזשהו שלב הבנתי שאני מאוד מאוד רוצה להמשיך לעסוק בתחומים האלה ובחומרים האלה, אבל זה כבר לא מספיק עבורי ליצור דברים יפים, אלא אני רוצה לראות איך אני יכולה לקחת חלק יותר במפגש אנושי, וזה מה שהוביל אותי בעצם לעבודה בחינוך. אז היום אני מורה למלאכות יד, ואני עובדת עם בני נוער, כיתות ו', ז' וח', ובתוך המרחב הזה אנחנו ביחד יוצרים המון דברים מקסימים, ואחד העקרונות שהיום אני לוקחת, ואני ככה מאוד מנסה לקדם, זה בעצם זרם עולמי שקם ככה לצד האופנה המהירה, שזה נקרא fast fashion, שאנחנו רואים רואים את זה בחנויות, בקניונים, ברשתות הגדולות. כמה תנועה שהיא תנועה לא רשמית, כן? אז אני כאילו חברה בתנועה הזאת, חברה לא רשמית, כי החלטתי שאני רוצה להיות חברה בתנועה הזאת, שנקראת slow fashion. וזה בעצם ככה פילוסופיה שמאוד מכוונת אותי היום, ובתוך הפילוסופיה הזאת של הסלואו פשן, אז אנחנו נדבר עכשיו על כמה עקרונות, ואחד מהם זה המחדוש, מה שהזכרת, כן? אז רגע, אז אני רוצה רגע להתערב לך ולהגיד, היות שאני יוצא לי לראות אותך בחיים מדי פעם בכל מיני סיטואציות, יש אנשים כאלה, ואת הכי שאני מכירה, תמיד שאני פוגשת אותך זה נראה כאילו מה שנקרא, זרקתי על עצמי משהו, אבל תמיד זה נראה מה שנקרא מגזין, ככה זה אמור להיראות. זאת אומרת, כן, פתחתי את הארון, הוצאתי איזה שמיכת פיקט, עשיתי, הרבבתי אותה, יצא לי איזה מעיל, תקעתי איזה חגורה, ותמיד, זה לא משנה, כאילו זה נראה אפס מאמץ, וזה תמיד נראה וואו, כאילו, פשוט תמיד נראה $1,000,000. אז באמת, אני באמת חושבת שזה איזה יכולת שנולדים איתה. יש משהו בנראות שלך שהוא מאוד מהדהד את התדר הפנימי שלך, את מי שאת, את היכולת שלך להתעסק באסתטיקה, והמקום הזה באמת של כן, האופנה ברת קיימה, או הסלואו פשן,
הוא נראה לי מאוד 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 נכון לזמן שאנחנו חיים בו, ואני אשמח שבאמת תשתפי קצת בתפיסה הזאת. כן. אני באמת מרגישה שזה, כאילו זה לא, זה באמת בלי מאמץ. אני יודעת שנולדתי ככה, אמא שלי מספרת שכבר בתור ילדה קטנה, רק כשלמדתי לדבר, הייתי מסתכלת על הבגדים שהיא שמה לי על המיטה ללבוש לגן, והייתי אומרת לה, אמא, את לא רואה שזה לא מתאים? והייתי הולכת ומחליפה, כאילו. אז אני מניחה שזה משהו שהוא באמת, כן, סוג של, ב-DNA שלך. ב-DNA שלי, והאמת היא אני די נהנית מזה. אני אגיד ש... כאילו יש משהו בבגד, בבגדים, כן, בין אם זה מעניין אותנו, בין אם לא, בין אם אנחנו אוהבים בגדים או לא אוהבים, כאילו אנחנו עם זה, אנחנו תקועים עם זה, זאת אומרת אנחנו בבוקר קמים, זה לא כאילו... יוצאים בעירום מהבית. האמת היא ש... אוקיי. כן, לא נפתח את הנושא שיחה. לא נפתח, זה נושא לשיחה. לא אנחנו בכל מקרה. בבגדים, אוקיי, וכאילו זה סוג כזה של, אוקיי, כאילו יש, אנחנו קשורים לזה, משהו צריך לקרות לזה. וכפילוסופית אני אומרת, טוב, אז אם זה ככה, אז בואו כבר נקבל החלטה, אוקיי? וההחלטות בנושא הזה הן יכולות להיות שונות ומגוונות. אז באמת פעם הייתי כאילו מעצבת אופנה, אז באמת המלתחה שלי הייתה, בבחינה מסוימת הרבה יותר מעניינת מהמלתחה שלי היום. היום אני מרגישה שהדברים הם הרבה יותר פשוטים, ואני באמת הולכת יותר על הבייסיק, והרבה פשוט בגדים נוחים, ואת יודעת, אומרים את הכי יפה כשנוח לך, כן? זה המוטו שלי בשנים האחרונות, אבל הבחירות היום הן הרבה יותר, אני אגיד, אידיאולוגיות, והן קשורות לא רק לסגנון שלי אני אגיד, איך אפשר לקרוא לזה, כן, לדימוי שזה מייצר, פחות מעניין אותי הדימוי, יותר מעניין אותי לקבל בחירות בנושא הזה, ואחת הבחירות היא, ואני מרגישה שמי ככה, מי שהולך עם הזרם הזה של הסלואו פשן, הוא מקבל בחירות, הוא מקבל החלטות בנושא הזה. אז מה הם העקרונות? העקרונות זה אני אגיד שהאופנה המהירה, מה שנקרא fast fashion, תעשיית האופנה, היום אחת התעשיות היותר גדולות בעולם, וגם אחת התעשיות, לצערי, גם אחת התעשיות המזהמות. ואם אנחנו רוצים לא להיות קורבנות אופנה, כן, הקורבנות של התעשייה הגדולה הזאת, אלא באמת לנסות בתוך ההכרח הזה של הבגדים, להיות יותר, עם בחירות יותר נכונות, בחירות יותר אתיות אפילו, אז הגישה הזאת של הסלואו פשן באמת נתנה לי, פתחה לי ככה את הראייה, ובאופן טבעי גם השתלבה עם הדברים שבמילא ישבו אצלי בלב ונראו לי נכונים. עקרונות? מה הם העקרונות? עיקרון אחד זה שכבר היום יש לנו בארון כל מה שאנחנו צריכים וצריכות, ובעולם, אם היום היו מפסיקים לייצר בגדים, יש היום בעולם מספיק בגדים לכולנו ולילדים שלנו ולנכדים שלנו ללבוש, ואפשר לעצור את התעשייה הזאת ולא לייצר יותר בגדים, כן? תחשבו כמה אנרגיה ומשאבים היינו חוסכים אם אפשר היה פשוט להגיד יאללה, מפסיקים עם זה, לא צריך יותר. עכשיו אם אני יוצא נקודת ההנחה הזאת ואני מסתכלת על הארון שלי, על המלתחה שלי, אז לצאת מהחשיבה של כן, החשיבה... שאני צריכה עוד, כאילו, שאני צריכה להוסיף. עוד, כן, וגם, אלא לראות באמת מה יש ומה אפשר לעשות עם זה. אחד הדברים יש את ה-recycle ויש את ה-upcycle, כן? ה-recycle זה המחזור, ו-upcycle זה המחדוש, כן? אני לא יודעת אם זה... עולה על המילה הזאת. המילה, כאילו, אם ככה זה בעברית התקינה, אם ככה האקדמיה תסכים איתנו, אבל נקרא זה מחדוש. מה זה מחזור? מחזור זה למשל
היום בבוקר עשיתי מחזור, יש בן של חברים שלי שיש לו עוד מעט יום הולדת, הוא ביקש שטיח לחדר, אז אני, כל פעם שאני צריכה קצת מדיטציה כזאת פעילה, אני גוזרת טישרטים ישנים, ומהם אני סורגת לו שטיח במסרגה אחת. אז זה מחזור, אני לוקחת חומר, לוקחת מוצר, הופכת אותו בחזרה לחומר גלם ומייצרת ממנו משהו. מה זה מחדוש? מחדוש זה שכשאני לוקחת פריט מסוים, דבר מסוים, חפץ מסוים, ואני נותנת לו, אני ממחזרת אותו ואני נותנת לו חיים חדשים, אוקיי? אני עושה לו upcycle, אני ממחזרת אותו, אבל משדרגת אותו תוך כדי. ואני חושבת שהשני הכיוונים האלה הם בעצם אפשר להגיד, הם יכולים לחסות עבורנו הרבה מה... יכולה לתת דוגמה, לך זה נורא ברור, אבל כאילו משהו שהוצאת מהארון והפכת אותו למשהו אחר? אני אתן דוגמה של פרויקט שעשיתי השנה, בעצם זו שנה שנייה שאני עושה עם התלמידים בבית ספר, אנחנו לומדים לתפור במכונות תפירה, אז אחד הפרויקטים הראשונים זה פרויקט מחדוש, הם מתבקשים ללכת הביתה, לדבר עם ההורים, עם הסבא וסבתא, עם דודים, עם אחים גדולים, ולהביא הביתה איזשהו פריט טקסטיל, להביא לכיתה איזשהו פריט טקסטיל ישן מהבית. עכשיו, הדברים שמגיעים אלינו זה אוצרות של ממש, מפיות רקומות על ידי סבתא רבתא, כל מיני בגדים מיוחדים שמזכירים ועוד יש בהם את הריח של מישהו מהמשפחה, שמיכת תינוק של מישהו, כן, שההורים שמרו, ועכשיו זה פריט שפשוט נמצא בארון. מדהים. ובמובן מסוים החיים שלו, כן, מידת החיות שיש בו היא מצומצמת, כי הוא בארון, אנחנו יודעים, לכל אחד מאיתנו יש משהו בארון, הוא פשוט בארון. אז מה אנחנו עושים? אנחנו לוקחים אותו מהארון, אנחנו מסתכלים עליו, ואנחנו חושבים ביחד איך אפשר לתת לו חיים חדשים. אחת הדרכים זה ליצור ממנו טלאים, לשלב את זה עם עוד חומרים טקסטיליים, ולהפוך אותו למשהו אחר. אז עשינו כבר סמיכות טלאים, או כיסויים לקריות, עשינו הרבה מוצר, תחשבו משהו, אפשר לעשות את זה בשיטה של טלאים, שזה גם שיטה כזאת עתיקה של תפירה, או שלמשל סיפור אחד שככה אני זוכרת, מישהי שהביאה מפית רקומה מאוד מאוד יפה שסבתא שלה רקמה, ולא רצינו לעשות מזה טלאים, רצינו לשמור את זה כמו שזה, אבל לתת לזה חיים חדשים, היא הפכה את זה למפה, מפת שולחן, היא בשילוב של עוד טקסטיל, וכשהיא סיימה לעבוד על זה והיא לקחה את זה הביתה, אז בעצם ההורים שלה ראו את זה פעם ראשונה, אז קיבלתי טלפון מאמא שלה, נרגשת ומספרת, כאילו אומרת וואו, שלחתי את זה בקבוצה המשפחתית, וכולם זוכרים את המפית הזאת מהילדות, ופתאום לראות את זה כמפה, מדהים. עכשיו תלווה את הארוחות שישי בבית שלנו, זה הקשרים האלה שבעצם היצירה היא יוצאת מתוך המסגרת של היצירה הפיזית, ויש לה הדהוד בעולם שמאפשר יותר חיים, יותר חיבורים אנושיים, יותר, אני אגיד, ערך אולי לדברים ויותר גם, יותר קסם. אני רוצה לדבר על היכולת הזאת ליצור. בדיוק, אני רוצה באמת לשים רגע כזה, באחד הרגעים, הדקות האחרונות שלנו, לדבר על הנושא הזה של קראפט, של יצירה, כאילו של היכולת שלנו ליצור ולהיות עצמאיים בהקשר הזה. את גם מלמדת ילדים ונוער, זה כל כך מדהים שאת נותנת להם את הכלים האלה. אז בואי נדבר רגע על האומנות, נכון? אומנות כקראפט. נכון, הקראפט זה האומנות, שזה arts and crafts, כן? אומנות היא יותר באמת, האומנות, אנחנו מדברים עכשיו על אומנות, זה יותר פרקטי, כן? מעשי. היכולת הזאת ליצור, היכולת לעשות דברים עבור עצמנו, בהתאם
כן, בהתאם לאיזה, כאילו יש לי איזה רעיון ואני רוצה לעשות אותו, ואני לא, היום אני מרגישה שאנחנו הרבה יותר פשוט לנו ללכת לחנות ולחפש, אבל, אבל ההצעה היותר ככה עצמאית שבעיניי גם יותר ראויה, זה לחשוב איך אני יכול לעשות את הדבר. ויש משהו ב, במלאכות הפשוטות האלה, שפעם זה היה מאוד מאוד נגיש, זה היה מאוד מוכר, זה עבר מאמא לבת ומאב לבן, כן, והרבה ידעו לתפור, לסרוג, לנגר, כן, לעסוק בנפחות, בכל מיני תחומים. וזה קצת כאילו עובד מהעולם, ולקח מאיתנו את העצמאות בעצם. כן, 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 כן. אני אגיד מה בעיניי מאוד, מה בעיניי מסתתר מאחורי היכולת הזאת. זה לא רק שזה נחמד להיות מסוגל לעשות דברים לבד, אני יכולה, כן, כאילו, זה בעצם להחזיר לתקן גרביים שנקראו, או מעיל שנקרא, כן. אוקיי, שזה כאילו קצת פרקטי, אבל אני רוצה לדבר על משהו עמוק יותר, כמו חוכמת ידיים, אוקיי? כי בעצם הידיים שלנו, כן, זה האיברים שבעזרתם אנחנו פוגשים את העולם במובן מסוים, אנחנו פוגשים את החומר ואנחנו יודעים לקחת אותו, וכן, וכל אומן, כל הנדימן, כל קראפטסמן בעצם יכול לקחת חומר ולעשות איתו, כן, אני עושה תנועה כזאת, זה כאילו תנועה של חמר, כן, אבל זה לא רק זה, בעיניי זה קשור לא רק לפרקטיקה, שזה נחמד לדעת לעשות דברים, זה קשור גם לאיזושהי בנייה פנימית של מסוגלות, של אני בונה בתוכי את התחושה שאני יכול, שאני מסוגל, יש לי ביטחון בעצמי, ביכולות שלי, ואני רואה שכשאנחנו, אני רואה גם על ילדים, כמה חדווה יש כאשר לומדים משהו, כאשר מצליחים במשהו, כאשר עושים משהו, יש לזה הרבה יותר ערך למשהו שעשיתי, מאשר משהו שקניתי או קנו לי, אוקיי? אני רוצה לשאול אתכם, יצא לכם לשתות מכוס שקרמיקאית הכינה? יש לי 2 כאלה שקיבלתי מתנה מעופרה, ששתינו מכירות, כן. וזה הכוס שאני שותה את הקפה. עכשיו, כאילו זה... אני לא מכירה בן אדם, באמת לא יצא לי לפגוש בן אדם שמציעים לו כוס כאילו תעשייתית מהמפעל ליד כוס של קרמיקה, שלא באופן כאילו אינטואיטיבי ירצה לקחת את הכוס הזאת. התחושה שלי זה שבדברים שנעשים בעבודת יד, בין אם אנחנו יוצרים את זה, בין אם מישהו אחר יצר את זה, נשאר את החותמת, כן, את החותם האנרגטי, אני אגיד את החותם של החיים של היוצר, וזה מוסיף משהו לחפץ, כן, ולכן החפצים אני מוקפת פה בחפצים כאלה שנעשו על ידי אנשים, ולא רק שזה, לא רק שמבחינתי יש בזה אנרגיה חיה כל הזמן, כן, בין אם אני מכירה את היוצר ובין אם לא, התדר של הדבר חי. נשאר שם. עכשיו, אם אני ככה חוזרת לנושא הבגדים והיצירה בתוך העולם הזה של האפסייקל, אם אני בוחרת ללכת עם בגדים שאני מעריכה את החיים שלהם, כן, זה ה-slow fashion, אני לא מזרזת אני לא לוקחת חלק בתעשייה המהירה, אלא אני מעריכה את החיים של הבגד, הבגד הופך להיות לא רק משהו כאילו nice to have. לא רק כסות, כן. כן, לא רק כסות יפה, הוא ממש כמו, אני מרגישה כמו איזה, כאילו שריון אנרגטי, של אנרגיה טובה, של... אני תכף לוקחת לך את המשפט כדי לסגור, ככה יש לנו 20 שניות אחרונות,
אז אני רוצה להגיד שכל מה שאת מדברת עליו, בסוף הוא מתבטא באומנות, ואת מלמדת אומנות, והוא מתבטא בקראפט באופנה, אבל זה לגמרי משהו שמשתקף מההיכרות שלי בחיים שלך, שהדברים הם קדושי חיים, כשהם נעימים, כשהם לא נעימים, כשהם חלקיים, כשהם שלמים, יש בהם, הם עשירים באיזה רטט של חיים, וזה בעיניי הדבר המופלא מכל, מעבר לתוצאה של האומנות, התהליך שהופך את החיים שלנו לסוג של מעשה אומנות. כן, אמן סיסטר, תודה רבה. אמן סיסטר, אמן סיסטר, לגמרי. תודה רבה ריטלה, מרתק, אפשר עוד שעות. תודה רבה לכן, תודה רבה ליעל ותודה רבה לרחל שאיתנו, ממש נהניתי מאוד ואני מקווה שאנחנו נתראה תיפגשי בחרוזית הבאה. נכון, אני מראיינת כוריאוגרפית. איזה כיף. כן.